כן. אנחנו בדיזנגוף, התשובה והחרדה אחרי מה שעברנו אחרי יום כיפור. כן. אני אומר רק על השאלות יותר. אוקיי, יבש. איפה אנחנו נמצאים? את רואה בדיזנגוף סנטר עם המחזקה המחזקנת ביותר. אסון, טבע, ממש עצום. לא, איזה יום כיפור, זה לא יום כיפור עם רב נופל, מי להתפלל לאיפה? כן, כן, כן. ועכשיו, איפה אנחנו? מה המסר? שבוא לא נריב על שטויות. טוב, אוקיי. איפה אנחנו נמצאים? אנחנו פה בדיוק בסנטר המפורסמת, בטח שאתם יודעים. אני יום כיפור רבנו על שטויות בדיוק כאן, בדיוק בסנטר. מי יתפלל ועם מי יתפלל ומי לא יתפלל, בנות לבד, בבנים לבד, כשעברנו טבח נורא בדיוק... היום אנחנו ב-14. 14 לעשירי, ובדיוק אחרי מספר ימים עברנו טבח נורא, שאני מאמין שזה ייגמר לאלפים, 2,000 או 1,500 איש, מתים. התקוטטנו על שטויות. התקוטטנו רבק על שטויות. עכשיו התעוררנו שהשטויות האלה מתגמדים לעומת מה שעברנו. של ארץ, מתים של אנשים, של מדינה מפורקת, מדינה לא מפולגת, אחד שונא את השני, לא מעניין אותי שמאל, לא מעניין אותי ימין, לא מעניין אותי שום דבר, מעניין אותי המדינה שלי, מעניין אותי העם שלי. הגיע הזמן, לצערי הרב, רק כשקורה לנו אסון כזה, אתם קצת מתחילים להתעורר, אתם מתחילים לשים נרות, אתם מתחילים לכתוב מכתבים אחד לשני, אתם מתחילים לחבק אחד את השני, אתם מתחילים להסתכל על הפרצוף של אחד של השני, אבל זה רק אחרי אסון. אז זה לא צריך להיות אסון כדי להתרגל. גם בשעת מחלוקת אנחנו צריכים להתלכת. גם כשאנחנו בצרה אנחנו צריכים להתלכת. זה בסדר שתהיה מחלוקת, אבל אסור לסדר. זה לימד אותנו שעברנו עכשיו שואה, וגם עברנו שואה בהיסטוריה הקודמת, ותמיד היינו מלוכדים, אבל שכחנו את השואה הקודמת. ואז אחרי 70 שנה הייתה שואה קטנה כזו, ופתאום התעוררנו להבין שאנחנו אחים. תודה רבה. בכיף, בשמחה. תודה לך. יצא טוב? כן.